Schönen Woche, mal schon mal. Rein daran, was die überreden Sachen, was ja angefangen, Schabes, Parshas Keurach, Apur in Yunim, da ich schon keine Dinge dem Eibischen. Da kann eine Sache, man gerät in Rashi, Rashi sucht, bei Yifa, bei Yishma, Mish, bei Yipa, Lapunov, Rashi sucht zwei Sachen, mit Pnei Machloikes, she kvar ze, bei Yudam Sirchen Revi, schon gerät in einem Besmerdash, bei Lechidish, אז אפילו דף קוין קונטא קסיר חן רבי אבל דס בצרף במחלויקס דה ביידה סזמן אני מביא פה לפונוף וולד בי סיר חן רבי נש גבין אין יפי מחלויקס וולד סנוח מידי גנו פוס דה פשט האם במרגלים נש גבין מחלויקס אבל במרגלים יש גבין מחלויקס אופן אייבשן דו יש גבין מחלויקס אופן איש רבייני אופן ארן הכהן כמו שרבייני וייס את הדרייבשת והנסיקים צאים כן הדרייבשת דרייבשת והנסיקים צאים כן הפקיקן אבל הסיקים צאים צדיק וייס את הדרייבשת הפקיק נשת אר וייס את הדסי שערי בגן בשתיקי אם בפרט המיין תכן שדיך ומשמיס נח דייקאפ נח שגמיין תמי שרבייני אם את שגרת דייקאפ נח גמיין תארן הכהן זה את נגן צמר לכן יונם פיני ביקשתם גם כהינו הדייקר עבד עם הדיית אסנסי ברשי שמאס ברביסיקים דרם מי שרבייני עם בילד אבל למעשה זה מטור אוף מי שרבין עליין לצחק אין אנש גבקת נו, למעשה מגמיין תאר נקוין אם זה את מגמיין דקין הגדוי לדפר כחילו לך מחתס זה את מפנדים אז היה רוץ נגבין ידע אין הצזן נקוין גוד גם לששתן הנזי ידע אין עוד צזן תפקית מנר איזה אנדר איזך נציבאבר איזה אנדר איזך אין עזו ידעו צישן דשבותים, כהנים, לווים ידע אין עוד זן תפקית ודראי בשתבי סגית פעים ענוג גרת נוף הגביסי מנשם, מלכס גרת נוף הגביסי מנשם. אינדוס תח למעשה דעניין, אם לוקח תואטו מלכס, לא ילוך לבר הלוכיחו כי הנה. דיווייס תח זה הרגיד את המלכס, מלכס גרת פשעי ותיעידו. איפן דסווינג לך פשטאי את הסידוע האוסנם, ובלדי בסתגרוי סמנש כנסתי יוזו יחד הנצדים, וזה לא בזך כהנה. פרבוס בסתמך על תזנור הען, הכוים וסגרת צדים שייבת. פרבוס כן נשען ידע ריינו. פרבוס כן נשען לווים. אם פרבוס כן אפילו נשען סתם ישראל, בוסי גמין דתן. בוסי באמס דתר הצבדים, ועל אמס היא הסתכאי דקלל אותה יויצה מן הכלל. אובר דר יויצה מן הכלל, והפמח לזן דרעי בשתה בחבוי דה בעצמה. סיניש כאן לוקחתו לעצמו חומה לחס, דוס הדרעי בשתה רגעי מפעם מישה רבייני שלא עם רצוי נאי, את נשגבות בשמו איפן שבוי לם, דרעי בשתה צהרוב גצוין גמה משפם, ומזה הייתה צריך גטען את זים טייק. אובר לוקח דוס את הפרובלם והאי כך כורך, מה הייתה מכן זכ נמן? אם מה הייתה מישה רבי נזוכר, זה מישה רבי נאמת נשת. מישה רבי נאמת מלאק תסרוף מתכורך אופן. עבד איזו האוסנם, סגבי שוי למייד, איך יקדוי מה, אובר באופן כלולי גאירת כמלכס ניש הזה, אם זה הייתה כדרין יפי מלכס באופן כלולי, אי סנור וסגאית בירישה. ואמו ישה רבי נצטה כאן שגם בירישה, אבל באופן כלולי גאירת ספר גביס השייבת. אם היה לדובה מצליח לקריק מטען הכהן, דוס עוד זה היה וייגיתן. וביקשתם גם גינו יד ריינה גולזן הכהן גודל. סנשגילי גבין סתם כאן, הכהן גודל, זה סי. דוס כמו שרבי נאף אני רואה את זה בכך, איך ולא חניך בה, זה איך ולא חניך בה סנשת. סביז גדור רחיים הקודש ואי בי משמיני, זוג תרעיים ואי אילו לושן צער, עלי בוס עלוי, אינן רברתם כנס אפילו נשיב הזום, אז המנש אינור המנש, עד הקהינה בולטח בן גדיו גרן פעמי שרבייני, אינה תוסדלייק דווינג דסיריף, את גזי וארן הכהן גאית נר אוטוסניש, עוצם וייגיטין. עבר דסי עניון לפיקין הסופרים. עמדי דעין לפיקין האור בישי עד התוכת, מיס אחס ולא אלף קינס, עבר דסקין הסופרים. במילה, זה פנה דעיקר עניין אז גבין, דעיקר מחלוי כגבין אף ארן הכהן. עדוס את משר ויין גביסט, עדוס את נשארי בגן בשתיק. מה ראו כורך לך לקלמוי שפרשס פור עדים ראו? ביום מקדם אבר גטרח תדפשתי אפשר שתהייתה כאומרתי איך כמו וירחוי כמני פילה אחוכה מכל אודם שלם המלך הצוח נשמע סגרין אם ואיקחה אליך וסדומיציוס מתית על דס אפילו אין זווייס נשמתית על דס ידעיני פימפור הדימוס קיינת נשמע סגרין נור מישר רבייני
Ist der größte Tzadik, man darf tun, wenn er das Moshe Rabbein in so Tag gedaf sein, bei Poya Lochet, er angemischt in jede Puru, in der Puru, schuss am Moshe Bamidbar, ואי קחה אליך. עברת לבחרמו גאירת, רבידל המתלהב שמחה, וזה כתרופן. אין דה להב שמחה, את מה יגבים פה רבידל להציע, וייס דה כבונס ורייכם. זוג תר עיר, וייס דה כבונס ונטפין לייג. זוג תר רמחת על דעס, זוג תר איך מחוך על דעס. על כפונם, לניוניני, noch ein bisschen betäußtes Bier, der Ingef in der Rasche, im Lukach Toat und Malchis, lo ilch levar, wuz da luschen levar, lo ilch levar, lo chicha kiene. Und der Pshat von dem ist, am Moishe Rabbeini, Moishe Rabbeini, ot ach, beshaatoi, lo ilam take kiene, wollt ach nicht auch gehört von Moishe Rabbeini. No, Moshe Rabbeinu hat es da leicht wegen des Sirif. Das hat mir Rashi gesagt. Pshat ist die ganze Sache wegen der Anivis für Moshe Rabbeinu. Ot Moshe Rabbeinu nicht die Keine. Die Keine ist umgekommen zu einer Koin wegen der Anivis für Moshe Rabbeinu. Das sagt er. Aber jetzt sehe ich an der Pfirsach wie am Melech, als Heilich und Chazoyzre, als sie teuken auf Nechuk am Melech. Ob das geni, ob die Bishan ist dasselbe Ohne, aber so wie die Bishgewein. Im Lukach to Artum Alchis, ob also ich darf zurück an die Keine zu dir. אוי בזה, והוא דף זה נקין איפה ארנה כהן. אם לוקחת אתו מלכיס, לא אוי לכו לבר, לא הוכיחו כהנה. דה לבר, אתה כאין יפין ביר, אין יפין יש ברייר, אין יפין איבר רדור למפרעיה. אבל דה קיק תסוסה בעצם על וכינה נשגר צה ארנה כהן. אבל למה סידה על הווירס, אנחנו הווירס בדרך נור הלילה, סי איבר רדור למפרעיה, סי גאית תה כזה, אבל בעצם אתה עושה כגערת פין לכתחיל איפה ארנה כהן. סי נשכזך בוסינת, סי נשכזך בוסינו ונת. יש כזך וסי נס, יש כזך וסי שוקל צריך, אוהב סי שוקל צריך, כן אותה כזוג עם כוירך, נאין. סטופן זכם וסי גרת ולכתחיל לפה כוירך. זו זכם וסי גרת ולכתחיל לפה ארנה כהן. זו זכם וסי גרת ולכתחיל לפה משה רבייני. יד ריינר זו אונגי גרעי זן זכפם ולכתחיל. זו סכן את הכזן, עד הגנצר עניין, עד סכון גוין, אם לוקח תאט ומלכיס ולכצויצרס. וס... וסי שטייט ודחצוי צרסידו טרפטן דרשת אמון דריני פמאי ושיר המלך שאיתוי כלפניך כמלך אמוי שרווי נצרגפיר דבר המלך ידוס כן זן ואתה עוזגן המקורך מדקיילם אז אוי משרווי נעלם גביס וישמוי שאונה וישמוי שאונה ומוי דופן משמכן לגמין אבל דו וצרגנים מפיר רביסט וצרגנים מפיר דבר המלך ממל כרבונם דוס כן זן משרווי נזון כמספסה גביס את דרגה ארגנים את המסות פי מלכס, דסות פי מושיח, דסות פי נימה שאוי ואימא שאייה, דוס את האוסגן מקורך פי דקיילי. ולהדגיביסט הידר אין עוד זם תקית, בוסות מדיר מלכס. אין עובד רמסיס גוויין, עשי נש גוויין, כן לוקחתו מעצמך, דרי בשתות סמי גבים, עשי לכו. מה כן זן, אז ארת אוגלן דמלכו, את האוגלן דקוירך, העניין הזו ישלח לכו אנושים, שלח לכו לדתכו. אז תום הדיביסט, מיין אתה גאות נסתה כלוקחת מעצמך ומיש רבי נות גבולת. דוס אתה גאה תנס ובוס מיש רבי נביל. אבל באמן סי תסניש דו זה פשט. שלח לך אותה כמיינת מלדעתכו. אין עשי לך שתה איך עצו יצר סי ורשי מזבר מיינתיש לדעתכו. ראי פשטה צרוב קצווינג אין רשי מזבר סדב זה משלחו ולאים של החיירים. דן יונם פין דרביסטי ופין דמלכיס דפסלם פין דנגלט. יקדוי מנוח דרושס. In du sit tu sto sach mul sach mus in de teure steiz de selber luschen in de hasal weis in jede mul berich kot schon wus de kavune is wenn man schigert in de scheis schires a steiz de selber luschen schire in ze luch al moish im sin in de hasal am gewist wie soll da zand de schire fin am mul ek fin a sefer teure ein mul ayu in de schire fin shabbes is 18 al ayin in azu ani lo no khaber ani אזו איז יד זאך אומ דה חזאל גוויסט אזו איך משה רבינו את גוויסט בוס ישלח לכו אנשים אין בוס אסת סיי לכו נכן תק אוח זן אז דורט בדי פאר שפן עשי לכו שתי חצוי צרס דור שתי אוח דרין יפין כהנם יבנאי הארם הכהנם יסקי בחצוי צרס ידוס אוח דרקשן שתי דו בהמשך הפאר שם שגרת נפריד גיום
לא ישם שלוחני דברכיים דברכיים הקודש כי לא עם ליבי ועל סיסדו היסוד הוא עניין פריח הקודש דתן לפין קורך יגוון עד על הזכן זה נישי עניונים בסגוון הדיבר אופציאל נוסי עניונים פריח הקודש עבדים עד קורך גיטנת עניונים פריח הקודש כמזכנן בפרט דוד ודומן שאותה נגיע דוד כזן לגרסטו מנש דוד כמזכנן בלק משרבייני מיין זיך אין אפילו ברמיין תשיך או בישמו אישו נמויד או ברמיין תארנה כהן זן ברידו ידעות כמזכנן עבדים עד גדוק משרבייני וצ'ינגרת הסחמול דעניונים אפילו תק דעניונים פין דצידויקים וסמצא אוסגשפיגים פין כלל לסול איז אוך נשביגן דעים ולזם זכי דינגים מתחזל אין עניונים פין גדור ומסיוגים weil in dem Indien, in dem Indien kämen doch auch nicht Dinge, weil nur dem, wenn sie gesessen an Sanhedrin, in der Rof in der Sanhedrin, der Rof in der Gdöle, der Teure, was am Gade, das Miche, am Machel gewinnen, kämen doch auch nicht Dinge. Darf man es mit Kabel sein. Aber du gewinnen eine Sache Ärger von dem. In vielen Jungen finden Drusches, kämen doch auch Dinge, was soll ich mir darstellen. Ich sage, nur dem, was du auch Ruhe von Rof, dem es mir sagt, der Miet, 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 aber du bei den Zidoykim ist noch gewähne eine Sache ärger von der alle Sachen. Weil du redest mit den Jungen von Kabulis, von der Luchel und Moshe von Sinai, in Kabulis, von Dora und Dora, wo sie nicht geglieben. In Dussi ist ein Quir im Amisch. In Dussi, was wir reden, du, Kiloi mi Libi, als Moshe Rabbeini sucht, aber du nicht gewähne kann in die Ferich HaKoide, in Chuch am Udif Menubi, in dem uns darfst du auch nicht bleiben. Aber dem uns nur, in der Zoi Maschmissen. I dem se doin is nish anas egois. Aber du rett von finne wie im Amish. In june finne wie kemmen sich dingen. Kolot man se nish kanne wie kemmen sich allemal dingen. Es eile weile diwe le kim chaim. Tak e chuch am udif menu vi. Aber an die alle sachen kemmen sich dingen. Wie kemmen sich dingen mit Rabshim bei Yechui. Kemmen sich andere Rebbe sich noch was hat beru wie mit ding zich mit dem. Es kemmen sich Rebbe nach dem Breslau mit ding zich. In andere Zadikim also der Guan in Tamidu Baal Shem Tov. Dann viele Batanum beim Ruhin. Aber alle sachen kemmen sich dingen. Aber dort ist in der Wehe, du sie drei bist du allein. Dort kämen sich Dinge. Ist du sucht der Kiloi mit Liebe, wenn sie mit Liebe kommt sich auch einig. Aber es ist mit den Eiwischen allein, etwas an einig, löge der Hateva. Das ist kein auf der Jesuides, wo der Zahn so sucht, aber mit Amur der Asra schluckt man sich nicht. Aber man schluckt sich mit Amur der Asra, wird man einig. No, ob der Amur der Asra bei Mikre gerecht auch hat, damit wird man einig, löge der Hateva. Wie das selber יסוד mehr weiniger auf der Rochheim, auch der Juk des Ochet, als Pshat von dem Mies, an der Eibischter, als der Abba meine Finkörche gewähnt, aber hat er gewiss, dass der Eibischter hat Masken gewähnt. Aber hat gemeint, dass er eine für Rezoni Reihe wie Asse, weil jetzt im Kind aus dem Moshe Rabbeini, was er will, was er darf, dass er gewohnt ist, aber will mich arbeiten an seinem Bruder. In uns kann noch sein, im Adiat ist Nasi, wenn sie echt, dass er die Nems von dir im Amisch gewohnt ist, in die Gäste von dem Bruder, ich kann auch, dass er die meisten kein eigenes Interesse. weil sie sich für sich hast du gar nicht genommen. Aber nachdem wird das schon ja etwas genommen, im Lukach der Atum Malchis, ist schon ja etwas eigenen Sachen, ich kenne es auch noch mit dem Bruder, das ist schon etwas auch eigenen Interessen. Ich sage dir, Rechaim, aber das ist nur, ich sage, ich habe eine Rezone, ich habe eine Rezone, aber mein, in dem Zeit, ich habe eine Rezone, ich habe eine Rezone, aber der Rezone, aber oi, beizim kimt es finai ba schnallein, is a vada dem kimt sa doine shu loike dech atev. Jetzt du noch a pur kleinen Jungen ochet, oder heim kundisch damant es ochet, as de tanef in koirachi gemein, as scheitert ein mem manin, parnes ala zivir, elim ken dem luchem bezivir tchil. Aber, versteht sich, adus in shkatan, pavus. weil er war dort, wie der Eibischter allein sucht, in Schechen und Luchen mit Zivert Chil, bei der Klalli, das ist also, also wie er geschrieben, Tolzare, bis heute in der Woche, als er will, am soll machen, er will, am soll machen, bin neuer Gudel, meilig Tolzare mit Zivert Chil, und also wie der Chazal suchen, doch einen Luchen mit, einen kann Luchen mit Zivert Chil, und jetzt meilig, dass man bringt den Zivert. Ich meine, mal eingegangen, suchen, Atoma, alle will sehen, dass wir alle da rutschen, אז מזל מחן, אבל מחן רב שמיאנקל, אתה דציבו נשכן הזוג אנדרש. זה לא רוסוס מכן. אז פינגדים את רוסוס גמקט, אבל ידע אינה זית פינטר ניסח, אז זאת רצון קוד שיקלו גמד הנלצן זין, אבל אם כל זה זוג אין כאן מלוכם בציבר, אין את הציבר עוד ניש גבולת, אום זה געת רכת.
Len Yunaini is mei de dusk gewinnt der Tanef in Keurig. Aber der Emma sieht, der alle Sachen in Scheich dort bin sie der Eibischter allein. Chotschig war bezahle, der Hoch gewinnt der Eibischter allein. Aber dort gewinnt einmal hat paar Mie, was auch viele der Eibischter allein sucht der Rii, Karusi, Beschein bezahle. אם כל זה זוג דרעי בשטרעי, גבר כפן אוי לא מצומח לזן, כדאי צי אוסטן ענה בדרך כלל, דו זן נמלוכם בציב התחילו. הסתקע אין מול הדרעי בשטרעי גזוג פה בצהל, אלא זה נמלוכם בציב התחילו. אבל בדרך כלל דור בסי דרעי בשטרעי ליין, זה נשייך. זוג נוח פה קליין עניונים, בסמריקים השבס, זכן וסיזרתי גניונים, זה עוד שתי פרשת סקוירך, סתם זכן, אין זה אפס עם פרשת שלך, משפטר מגע עם בעת הפרשת סקוירך, הנה מדיק. אבל זה התמחלוי כסך אז דויך עמי פרנוסס, וסקוירך יגוין דה גרסטו רוישר, אם זה מחלוי כס, אותה אלס דלייקט. דייבלט מתיינה ולט, זה ביזר דגעת דמתיקן, עוד דגעת שפטר דמתיקן. דה אלה זכן וסישתית ודמרגלים, מקדויים ודגרויס ומנש, אין למחי לתואל מבו, אבל בדרך כלל זה מחלוי כסף, אבל בדרך כלל הוא ילמה במיינט לנשנוחים את נסונציג, ממיינט לאוס הדובה. פשעת איזבר שתי נשוף מדי עם גיף. אם גמור שתי דות, אז אלה ונדותון נתיק ומתחיל סמייס, מעלה שתי נוף, חיץ בילום, פרוס בילום, אבל פשעת זה בילום זוכק בין הידי שנשום. אבל באותו אוכל גרעת הפסטיק, דה אלה מגעת תיקין המסויף של דובה. הקפונים, איזזוי. מזוג באיש ישראל, ככל בייסו, לסירו לבייסו משולד, ככל בייסו לא בישון. ככל בייסו לא בישון, אם ידפשט, את ניצל והפינגיינים של שלג, ונאמן שמחת המצווה קלטה רייט, זה בחרנש גמחת המצווה ססה, איז פלטה רען עם הגיינים של שלג. מוצאי נפין קרירס, לסשגעת דמברן, כימסטון הגיינים של שלג. או באדמן שאת גמחת מתאבס השם, is demons is demons porches leile is der nissel werfen gerne schon schädig ich doch nie ka aber wurde sein hier ki holbei so wie schon in so och tier och da haben weil wenn man schmissen doch as hier und kann aber das haben dreige sie fällt nicht schleims aber haben dreige aber haben und kann hier das sind nicht kann dreige bekommen da haben sie teres aber das sind nicht der richtige dreige von haben weil das wird nicht sale mi zan as du aber so zan richtige aber mi zan hier och ist er richtig ki holbei so wie schon Ich sehe in der Alonim, für Meiler Biedermann, bringt er den Ruf, den Parashat Baloischu, der Babis der Muschel von Duvna Magid, und Loi, Oisi, Karusu, Yankov, Ki Yugatu, Bi Yisruel, als der Pshat von dem Mies, der ganze Muschel, als er den Gemitsch, als er hat gesehen, hat nicht genommen den richtigen Päckl, weil der richtige Päckl von Avun im Teubes im Aguli ist, das darf nicht schwer. Als er hat gesehen, der Mitsch ist sich also mit dem schleppenden Päckl, versteht er, dass er nicht der richtige Päckl. Us da inni noch hat kich auch maschem und benaschem leinu amim, der richtige teure darf der goi darf es auch hat mara sein. Doch wie der goi des ich marech, is a simen, aber es ist nicht der richtige teure. Ich such dir das, der teure darf nicht schon schwer, ki kure ve lecho du ba moi, bifiche ve vocho la soise. Dort das ist schwer, was das ist nicht der richtige teure. Der richtige teure mitzvah darf sein Geschmack wahr auf Nashem lekein. Ich so bring da tupfen ab, neiser vechili am seh doch joasach mol, אז אתה כשפטר הזוי, אבל כתחיל לדחו בכל הסכול הסקושס, שתהיה מיילים בתואר. איזה סמאס בו לדרקוי. אבל דרמסי זה סניש כאן, מפגרת הסחמונים, וחקוי סטלייכי, מצד איך זוג רשי חזל, שתהיה מיילים בתואר. מצד איך עוד הזל בחזל זוג האנדרה בחינה, פקרת הבחינה, והוא שיבו רב רגלי, מליח עשוי סלבי סמדרש. אבל עבדי כל הסכול הסקושס, או במקם ואיילך ירב לכן. אין... The Remesis עבד את דעיקה שכר הגטמן עובדה מיילים בתואר דווקא עובד הזמן מפינקטנס. אבל בסוף השדוע רזיך עשה נצח שמיניהם. בסוף השדוע מתנעס עם כימדה פתית, אם מייפטון סימס אקזן, איז יאי דריד בעצם את התואר הגשמק. מפושת ועזוי ואמן שיש ציקר, פילטר נשכן זיסקייט עם דאנדר זיס הזך, ואמן שציקר ונצידנר השקייט, פילטר נשד ריכטיג עם מסיקס התואר. אבל עזוי והרגי טען עדיהם, אין שכן מציאס ונשפין למסיקס התואר. In der Emes ist, am Meilen mit Teure mit den Infin Wahrheit, nur du sie nicht kastiere. Also wie ein Mensch macht einmal eine schwere Sache, eine Sache, was er auch lieb, inner ist mich, er vergesst, dass er darf essen, er vergesst, dass er darf trinken, schlufen, er arbeitet schwer, weil er so in mich schiege noch dem, ich sehe, wenn er viele arbeitet schwer, aber der Arbeit ist schwer, weil er geht aus dem Masikis, du sie nicht kastiere, aber klar.
noch a sache begezin bringt er dort herup mit verreden in baloischu bariches mal mitten baloischu aber es ist interessante sache was joge tracht zu reden jetzt finden er bringt herup interessante zum seufer in der inning für mapilen als der inning für mapilen muss ich gewend dort der inien dort du am achleukes bat slofchot ben chaifer zur gewend in der mapilen als er so grabakive רבי דה במסער דינג צריך מתם, אזוקתם, אדיס ננה שווירם פרדים. עוד אזוקתם אמון אפשר, איז דר צלופחות, איז דר תקי יו גיוון, איז דר גיוון, סייז דמקוי שיש עייצים. הרבי עקיבא אזוקת דוסי גיוון צלופחות. אזוקתם רבי דה במסער, אדיס ננה שווירם פרדים. אבל אמון אפשר, איז דר יו גיוון, אוס תציג יתרופן, אין דריך הקוידש, האם נסריך הקוידש, אז תקי ציג יתרופן, אז דמקוי שיש תקי גיוון צלופחות. אבל הדראי בישטר אידוס מחסה, אין ער דאס נישט מגעל מדוס ערך מדוס ערך גייסטיס מגעל אז אין מיקולשקנס אויב זיי נישט טעמס אין יער סיסטעם אז סיסטעם וויל זיי לאז געווען אַ צדיק מיין דינג דאס זאך מיט דעם אין ער זוכט דאס אז מקויש שגעווען אַ פסא צווייטער מענטש אין דער וועלט פון סלאף קוד נישט געווען מקויש שטוס געווען פון דעם מאפין איז דאס סמסוי פאר אַ קאש אויב מיר זוכט דאס סלאף קוד געווען פון דעם מאפין איז וואַרט דאס זelfde זאך עד התויר עוד סמך חסי גבין, וזה גסטיס מגע לזם. ידח סמסו יפר אמפת הזה, ארתי טוב הזזך. כי וחטו ימייס, עושה את זה כי וחטו ימייס, איז בפשט שיחו בלעין גטרחת, אין סישתה את נספור המוחת, אז זוגת, אז זקים הזוגן, אז כויר, אז צלוף חוד נשגבין פין, אז הצלוף חוד נשגבין פין במסנגדים. נור כי וחטו ימייס, הגעת הפרייבט הווי רבנותם למוקם, אבל נשגבין פין במסנגדים. אבל אתה סמסוי וזאת הזו, כי בחטא למייס, אר טענת אפסה אופטי, דוסי נשת פשטס. בפשטס דמפילים המשגרת הגן צעריכס, הסזיך הסגרן האבלה, אינוס ידיע צהור, ומביל גיין יצרול, בלדיע צהור מזו נשגיין, ומדף נשגיין, בלו מזל יוגיין, אינוס ידע דרך הפושי, דוסי מביר, עם פשט, נעל הספור. אבל אתה סמסוי וזאת אפסה זאת אופטי, עד דמפילים מגרון נשגיין כאן אבלה. נו דוסי גבין זוג תרזוי ודשלו הקודשוקט, שיב יבון עם חיץ מאחר, הבחינה זוג תפין, כל מה שאומרים לכו בעל הבית עשה חיץ מצאי, אדם הפינים גלתם בסוף הזה הבחינה, וראי בשתדף הזה זוג, או באין זדף מפשטיין, אז אוי בנסטין ריכטיק צ'י, וכן אני נסי יוגן אני ארצי סבור. אין למה עשה זוג תזם גיט גיטין, אין סיגוין הריכטיק צ'י, אי פרבוזן זה גשטאובן, ועל זוג תר הבחינה, וששתה איתי חזל, המסים, אז המן שטרפת מצ'יבה, איזה גיט הסימן המתונגנימן, כדי שטרפ מסגבין ציבה, אז המתונגנימן זה הרצ'יבה. מכן צידם צילגן, הנמל דפן נשטרפ, או בסרדו העשות, כן זה נגיד אף החיל לשם, בדורת מיזם שטרפ, או דה הגיד אף עם מינס, או דה דמאס אף עם ספח מוישה ספטר, דורת עושה הגיד אף עם מינס מיזם שטרפ, ידעו זוך כבין הדעין אף עם הרגלים מגבין החסורן אין המינה, ממאי לדצ'יב וסניש לא אילום זוקטר את המפילים גבין גיט, אם דשטרפ מסגבין פקר ציבה, אז נמתון גלים איזה הרצ'יב. ממאי לזוקטר כי וחטא מייס מיינטמן, מיינטמן יש עד המפילים, מיינטה כמפילים, אבל מיינטמן יש המפילים מגבין הווייר, כי וחטא יש סגבין צימסק מזן דווייר אפים הרגלים. אבל זוקטר סמסויפוס, זה השעי אני דבר אותו, אבל קופונן, דה דרך הפושת יצדוך זיכר נשת. דה דרך הפושת יזיכר עד המפילים מגבין האבלה, אין בודי גמור זוג תא משטרפ מצ'יבה, זה הגיט הסימן, אני דפשט, המן של צ'יבה גיטי נגיש טוב, זה סגיט, אבל רבה דדו, זה נשגבי מפשטס הזה. ועדו בפשטס, ידראי בשתתה כגאות נשגיין אין ארץ סרול, ועל ציאן אין ארץ סרול, איז נור גבין שלא יקד דרך הטבע, אין די ידנום שאני שואיך גבין צידר דרג, גבין שלא יקד דרך הטבע. איתה כדרוץ נשם גבין המזון נשגיין אין ארץ סרול, אין דמפילה מגבין האוויר. נו, אי דקה שפיכסם סויפר, בוס הזוקט, אוי בזוי פבוס ביסטוס מגלה, בוס אין שכנקש. בפראי ותאווי רפין דו מקוישש, עד אתוי רבי לסיש מגלה זן, מטרפתי על אמדר פלצה ונה פראי ותמנצ'ו גזינדיק, עשי גבין זימרי ונסולי למושל, איקסטי סישקים המגלה זן. או בדו דם הפילים, איז קנז, איז דתוי רניש מגלה, ועל סיגבין הסך מנשל. איז ניש ויגנים עד התויר ביל ניש מזלוס מגלזן, אם המי לכנך כנך אלצקי מרבקי ו... איז מי לכנך אלצקי מרבי דבם סייר אין זוג נזר גמיים פין דמפילים, איז אייס יש מגלה גמיין. אבל זה ניש תת שעד התויר ביל עשיש מגלזן. זה פוש את גבין הווי רפין הגן צציבר, זה נשאי עצי מגלזן. וזוג נביס לאינבנדי כמתשמע הרזן.
Nach 60 Minuten sei er sagt zu reden. Ist nie bei nein schraflichen bnei leib. Ist nie bei nein schon der das Mufa. Weil ich schrieb hat mir Jakob der schraflichen bnei. Singert ihr Jakob ad psat in der Mise ja. Du drasch, was ist schraflichen? In der schraflichen du in ich so wie der schraflichen oi muss psat aber jois am der lachten. Du psat du du gut gemacht. Wenn ich da große Sache und das verstehen, also es spielt mit Feuer. פריק דרש הקש, ולא איתי פשימוי, שכך איסרו במקיבל עליהם לקרב, את זה הגיעים צפה שתיים. אז את זביל זן כהנם גדולים, זה היה קוין גוד. פוס ביסטמקת זן כתורס לפני ולפנים, בבקשה. או בנה מחז'ם, אז גרס רפיננק, גרס רפימיר אפילה, איזן אובסת נשגער ציזי, איזה היה מסגיטין, כתורס כן נשמחת זן כתורס, את סלצה סגרת ועד נעין, פרובירץ, את גלייפסיש, פרובירץ, איכלוסינק. אז זה שייס תזרום איתם, אז זה אומר שגרד השלח לכל אנושים בדמרגלים, עץ וילץ, גייץ, או ברת את זה אינם מגייט קינגדם האבר שני מניש מצליח. אז זה יגבים משהו למי לחוכת, עץ וילץ, מחץ, או בסיניש, או ברוסת צריך לשאוס גרע בתגיד. למעשה זה ניש פשטנן, עץ יגעים ציפילנס, תומר, זה יבל מקטר זן כתוירס, זה יבל בן זן כהנן גדוי למתכוח, עץ יגעים לדיג מפינו דבבי, עץ יחסי שאין דינגית, וזה אומר נשמור רגעת. Das doch gesehen. Die bist in der Prozent der Jahre, so sind sie gewinnen, mich in Ziffer brennen. Eilu em verdrasche ein Chot Yal Nafshez. Im Schenemar, ich steht bei Feierisch, eis machte es achatum Eile bin Nafshez. Aber bei Keurach Shepikach hoi ma ruh lishti ze. Ein noi tasse. Ruh ish al Sheles gedoi li yoizu benishmin shashuk al kneg noi shvam, umar bishvila nanim la tachzal, tnishmur us emtis bin naibunam, kilo msnam brich hakoit, shenem kol Eile bin laimun, umar efshak al agdil adus asid alam bimene bin yedem, lekach nishtat aflub lois chazuk ashim am pimoish, ashkul moivid mech nemlat, ashif ha rashim ya kudesh, bikilo moividim, tu batu lu bavar atzma, vila ruh yufel ashgunam asishim im moish hoi roi tanfim, vil rash endig metagit azach, endig tar im moish hoi roi. Du idu bas alef rei, vusi tater etzaim chotel nafshes. קורר שפיק יכול יביא פסטס ואין, עוד אם אמפת מן אין איתס. צימאס בזנדרה שבדרך הפשט ולזוג הפושט הזך, נשפטה ולזוג נוחפן. ווסך יצאו יוגם ובסנישניש. פוס בנוח שמאס ברפריד גיום. ווס הייסט אס חוטי על נפשו יסם. חוטי על נפשו יסם הייסט דרוויירה מסחייב בנפשי, דרוויירה פי ונשמרת למועד נפשי סייכם. ווס הייסט חוטי על נפשו יסם. אז אמן שיש אויבר ונשמרת למועד נפשי סייכם, דו סייס חוטי על נפשי סם. פשט זה זוי, זה עבר די גביסת המשר רבייני זוג צי, אז תום מחס ושולם איזון זנם נחש מזגן יש בלב מבדי ולט, זה איזה מיך נגיון צישטר. זה נעזוי אוזיגן נפקיר וסליקים צימקת זנקטוירס, אז זה מיך נגיון צישטר, עבר די זה אוויר חוטי, זה מגזין תכתוב דה אוויר רפי נפשי סם, מסחי בנפשי דה אוויר רפי נשמרת למועד נפשי סייכם. אז מחת סחתו מאילו בנפשו יסם. אם מדבר מי לכם, מז בדפר תקי כיקודאי שסגבון איידיק על סגבי נשם שמיים. סגבי נבייר לשמו או בסגבי נבייר. אם ציניש ריכטיק ואינגדם ממשיכת הסחמול, אז הווייר לשמו כמן ישתין סתם. סתם זם בתיום מיתן של חנורך. זה אומר שמז בגן הסחמול. חיל שבס ואינגי ניפים פיקיח נפש. שיקדוי מהווייר לשמו סולטין דה פעיל לסעטוי וספן הווייר לשמו ביד הבנאי סוס חזוק צימם של זנגביר וסב דסון הישרול אינו ובן דשל חנורך גדה אתר צוסטין. Aber wenn ich teuge es nicht. Aber kapunen, du sie gewinnen, sei er tu es. Aber sie haben gesündigt in der Indien, wenn ich schmarte, wo ich das sage. Bis sie haben sehr gut verstanden, dass sie gar nicht starben, sie haben gelieben in den Cheshmen, und sie gewinnen mich. Sie haben sich kein Tamo. Auf dem fragt Rasha Akashe, wie Keurach, wie Pikach, mehr Rolle ist diese. Ein kliger Mensch, kann ich, macht nicht eine Frimkeit, ist ein Indien, das fällt in Chochme. Frimkeit, das ist nicht bei der Teure, das fällt in Chochme. מה, ערך יידן, מה צריך לסך מול פרימי, אז איך הוא זמח נרשקייט, חפצו נה פרימקייט, זה ניש בדרך התואר. אבל הקליגר צדיק, הקליגר צדיק, את צריך נשגה עם מייסון נפש, אז איך ארגנן, דורד ונפשתה את הסיניש בדרך התואר. גאי שטר, אפילו לפער הגשמק, אפילו לפער רוח נסדיג החוויה, החוויה פקיר וסליקים, אבל סוף סוף את זכה הווייר, אם תינה זה עשות, אם גאי זכה גאי מייסון נפש, אם פרזך וסיניש ריכטיג, דוס פסיש ורפיקח. auf Keurach zu suchen, als er gewähnt, mich und sie starben, für eine Weile, viele der Weile Geschmack, das kann man schon auf Keurach. Ist auf dem, ist man suchen, als er Tage getracht, als er nicht starben. Auf dem sucht Rasche ein neue Tassoi, weil er gehabt, für seine Chesim, für ihre Chakoidisch, hat er gesehen, als sie geht er bleiben, seine Kinder, und ob seine Kinder, sie geht er ausgemischt, mit seiner, als er bleiben leben,
Aber was ich uns am tun ist, auch die Kinder wollen bleiben, weil die Kinder wollen ja tschüttin, ihnen hat nicht bleiben. Das ist drin von einer Tasse. In Velairu, Jufe, in Moishe, in Roi. Moishe gesehen besser von ihm. Du ist du drin, in das Forum reden, das du abhin, das scheint in das Forum einer Tasse, ja, sie hat noch gerade ein Ein, jetzt muss man sich wie ein Begdiel des Abäuren, nicht beschieft, das Arzt, das gefällt dir nie, es hat eine gewähne Größe, weil er zuge, aber der Bittel, das gefällt. Aber ich dachte, dass noch verschiedene Fahne, wo ich jetzt gedenken, wo es nicht, ich hätte eine zweite Mal hinnehmen. Als eine Kide, wo ich gedacht habe, dass ich... Ein Chotti an der Schössung... Gastuki, посмотри мне надо отметить, что не получилось. Ein Chotti an der Schössung, kein Zahn, also... Und ich hatte ein paar Pfeine, wo ich jetzt gedenken, wo es nicht, ich hätte eine zweite Gelegenheit. אז בפשט איז, אין חוטי על נפשוי סום, זי סידו נוחה בחינה בסרטונגריף וחוטי על נפשוי סום, כן זן, דר עניין פין, אז אם שתי דוד, בנוזיר, שתי דלושן, אייס, מה שחוטו על הנפש. איבוס אייס חוטו על הנפש, איז זוג טרבלוזר הקאפו, מגפין הזה דוין קצרין, קיסרין בעצם, דוד גבוין טרבלוזר הקאפו, היא זוג צעיר עצמם מן היין, עד העצם נזיר סיפרטון גרית נחות על הנפש. כשאת נפש היא מלושים ואיניסים אסנף של סייכם. האמן שלא זה בויל גיין. אפי לקעת השעת חבר מית הלוך, או בנישת על האוקטון מפי דסימכה. האמן שדיקר דיקר איז, פקיד השם ישור ומסם חלב. היא סיגיפים, זה דרך הבל שם, אף האויף נסלם תאוק פי דסימכה, היא זכות על הנפש. היא זכן זן, אין חוטי הנפשוי סום, דה אבוידה פי די גרוי סמנשן, היא גבין אבוידה פי סיגיפים, in dus tsar angebringt in atzves um ze shoynish gad a shuras a shchin in der richtige rikh a koidesh also um zein dem ems meinem ze kent machn aber ze bitter und tus aber she koirach was jeder an der gewisse das a pickach nicht jeder tsadik ze pickach sie do tsadik atum machat aber koirach hat jeder an der gewisse das a pickach seit mir scheit dort gegangen machen de lezune ze ganze nacht scheit ze angere dort die ganze Sache, haben wir dann zuge schon an der Boot, Moishe war, haben sich gelost mit der langen Boot, in Seipen auch geguckt, mit der Augen in der ganzen Zeit rausfunden, mit der ganzen Sache. Und bei Kapunem ist die ganze Sache gewesen mit der Lezune, was sie gegangen, aber bei Kapunem in der Masse hat jeder eine gewisse, dass er Pikach. Ist er bekäuerer, dass er Pikach oder Jumar oder Stieß, ist er Pikach, wie kann man das tun? אז זה פיקח, שי דכן גמור, אז כל מי שירוגל ביין, אפילו אותם ליבר כפסילס, דעתם מספקח. אז זה יוגה בין הפיקח, מי זדוח זן הזאת יוגה טרינקי יין. אני שיגן גם מדי פרימקרט, מדי סגיפי, מדי זכנו. אותו דרגת שמחה. אותו חווה דגעת השורס השכינה. וראת נוב דלווים, ואי כנגן מנגן ותי ולוויד השם. איזה אותו דרך, איזה אותו ארגה מכתיס. אתך יוגה דפתום ריח הקודש. אתך גרד השמחה של מצווה. אבל דן זוג תראה שהרתק הגעת ריח הקודש. אבל דו יגבין אין ריח הקודש כמנו חומת תורס. דו יגבין דו תורס וסרט געת. פשיט אין הפענו מסחוק גטרח, צריך לנקת שיאץ פינקט. אז חוב גטרח תמול אוכת העניין, אז דפשטיז, דר אין יונים פין גלזכן, איז אוכת אין יונים פין צויצס, אין יונים, בוס דוס גרצי דה נפש. is de zay am tobakim in geld fin koech is in gewend in ge das heißt hat ja nach scho isam aus am nenne gewend koech a poi benifel zum nenne gewend fin da shir es fin koech du sig gewend achet am gewend in geld fin koech is meile meile noch dem smen geld kem schon in dem mem sel im hat ja nach scho isam du kem zay tus was am gewend in geld ob koech hat doch nicht gewend in geld no tak ba ikh koech de psat az er gewend in psat ist da mit der schas nicht gewend richtig de geld so gewend in mitzraim ob kapunem jetzt doch nicht gewend in wie der gazam tus אבל אין זו פתק הרעשי הזה, פתק הגעה דריך הקוידש, ולמן שניהם גיל צ'פט וספי לדריך הקוידש, ובאר תכניש גנימן, אבל אין תק היוג בלי מתנריך הקוידש, אבל תגעת אין ריך הקוידש כמנוח אתו מטועס. לא חזר בגטרחת המול, דרעין יפין נפש, איזה עניין פין קובץ זכן. איזה דו עניונים פין קובץ זכן, aber bei Keurach ist doch nicht gewähnt der Indien, Keurach ist ein Piker, das ist aber nicht gewähnt, das ist warte, der Indien hat doch gerade ganz erreicht, dass das eingenommen, das eingenommen, das ist nicht das jetzt. Noch ist das getracht einmal, als der Pschati ist, als der Schubat bei Inufa ist, der Schabes ist der Indien für Nefesh. Aber sei, hat gefehlt etwas gewähnt, in der Indien etwas für Schabes, er denkt, ich wusste.
גאט צע גאנצע ריכס וואס גדנקט איך וואס אין דוס צע גאט א קינזע מיט דעם מאס פון סטופ פון חייפר אין וואס דאָ גאנצע ריכס גדנקט איך וואס וואס גיין אפ סאחט אין דער ריניען פון שאבס ממיילע אבער בוס איז גיין בקויר אבער נאָך אזאַך מסחו גטראכט אז אל בישן טלייס שקילן טיילס אין מאש זוכן דאָך דער ארצונגט אין דער דטלייסס גדנקט איך זאך דאס מקאשר גיין אז דער ריני פון טלייסס אוטא קיישר דער אוטא קיישר צו דעם נפש אַל שטייט דאָט אַנע מונע דע מונע וועט אנגריף אַנע מונע מחבדיס אין קובט די דאַפכינה פון נפש אז ווי מזהט אַ מענטש אַ פילער מענטש זאָט ביטוכן אין מיין נפש זיי געלט דאָ נשווען אויפגעריקט אבער מיט שפט אין דע קובט דאָ טערן זי שפילט אַל קובט די דער נפש קובט די דער מענטש אַליין אין de moone an de moone mechabdisse zeigt man de begudim is de chalchuba de zifuris de begudim zain if in der nefesh i befrat ha beget fin zitzes ha beget koidish is erze ungetin levish malchis hat es ungetin malchis des es kuvet il bish an talaisa shekil an tchailes i du zain if in nefesh i nuch dem us megait ha talas fin dalat kampes unkan zitzes is lo im mule du se gewin de chochma de pikches fin koirach את גביסת ברגע, תיתון דה גרסטה מנשי פי דבל, תיצאון עטל עשום כאן ציצס, איז לא ימולת מזו נשאום כמצ דרקס תזכם. דפקרת ונזכרתם את כל מצס השם. אובר ערב פרזיך אותה געת זייר גיצייך לפרזיך אותה זכה שום גטין הזה. איביזר תרגעת עם תואס, זה דח יוגה בלי מדריך הקוידש. ואם זוג תרד געת התואס עם דריך הקוידש. רייב שתרל כמו מוציא נגדם דרשי, רב לכם זוג דרשי, דובר גוד נטלתם עצמכם ללכת לכל הקדוש ברוך זה אלף נדור דקים מדי גשיר הזן עם פער של סקויר ואין מומי של קויר שימי דוב ואין מומי של קויר שימי דוב בני לייבי אינו מתרזן שיר עם אינסיידות עם פער של דבר לא יסחו רבי שזה לא יפה זה לא יחזן צהל ישיס